פרשת יתרו ומתן תורה, קבלת התורה. לפני שאני מתחיל, אז מפרסמים עושה מצווה, יישר כוח למי שמעלה את השיעור כל שבוע. אני מקבל מדי פעם דרישות שלום על העלאה של השיעורים ועל השמיעה של השיעורים. יישר כוח לדניאל ולמי שמתעסק עם זה. אבל לי הוא לא שולח. בעזרת השם, שולח, אתה לא מקבל. שפע של ברכות, הזכות של דברי התורה שמפרסמים יעמוד להם לזכותם ולהצלחתם בכל העניינים. אמן. התורה של אביאל, לרוחני וגשמי. פרשת השבוע, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל, אמר כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. פרשי המפורסם, וישמע יתרו, השמוע שמע ובא קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. זכורני. לפני 10 שנים, זה היה בדיוק כשהרוחני נפטר, אז הייתה השבת הראשונה נראה לי שהייתי בישיבה, אז הייתי צריך לומר סליחה. חשבתי, זה היה פרשת יתרו, אז חשבתי על איזה רעיות, מה לומר, וישמע יתרו, ואז חשבתי על הרעיון וישמע יתרו, מה השמועה שמע אובם, שמע קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. זאת אומרת, כשיתרו שמע את מצד אחד את קריעת ים סוף, ומצד שני, מצד אחד קריעת ים סוף, קריעת ים סוף עשה חותם כזה, הוא ישאיר בכל העולם כולו. 40 שנה אחרי זה רחב אומרת למרגלים, שמרנו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם. 40 שנה עברו, עוד אלה שמה בכנען, נמוגו כל יושבי כנען, זה לא סתם שירה, זה היה אמת לאמיתה. כולם רעדו, כולם יוחזם רעד. ואף על פי כן, תראה, עמלק הזה טס 400 פרסה ובא, צירת, קרר את הקדרה. אז יתרו שמע, מצד אחד, קריעת ים סוף. מצד שני, תראה, מלחמת עמלק, תראה שאם בן אדם הוא לא מעורר את עצמו, אז הוא יכול להתקרר, יכול להיות עמלק כזה, עמלק. אז בשביל זה יתרו שמע ובא. אל תישאר איפה שאתה במדיין. תדע לך, תבוא למדבר, קבל על עצמך, תתקרב, תהווה מתחמם באורם של תלמידי חכמים. אם אתה תשב שם, אתה תתקרב. זה, הוא שמע שתי קצוות. קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. היום נזכרתי בזה. אבל אולי יש פה עוד דבר. זה לא רק שהוא שמע את קריעת ים סוף ומלחמת עמלק, והעמלק מצד עצמו הוא התקרר וקירר את שאר יושבי הארץ. בסוף פרשת כי תצא כתוב, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך, אשר קרחה. זאת אומרת, כביכול, הוא קירר גם את עם ישראל. זה אשר קרחה בדרך. תדע לך כמה מוסר צריך ללמוד מזה. כמה יצר רע שהוא השליח של עמלק. איך הוא מסתובב והוא מקרר אותך, אבל אנחנו ראינו את קריעת ים סוף. אנחנו ראינו את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אותך הוא יקרר, גם עליך הוא ייתן מכת קור. כמה זה, מסילת ישרים אומר, כשם שמסבב ומשתדל ליצר הרע בתחבולותיו, להפיל את האדם במכמורות החטא, כן משתדל, מסבב ומשתדל למנוע ממנו עשיית המצוות ולאבדה ממנו. זאת אומרת, כמו שיצר הרע רוצה להפיל את האדם לעשות חטאים, בדיוק אותו דבר, יש לו אותה תחמושת ואולי יותר, ככה גם בשביל למנוע מהאדם שלא לעשות מצוות. זאת אומרת, עד היום התפללת, ברכת ברכת המזון, עשית, מחר הבוקר יגיד לך לא, אולי היום לא תתפלל, או גם אם תתפלל, לא תתפלל במניין. גם אם תתפלל במניין, תבוא מאוחר, תצא ראשון. גם אם תברך ברכת המזון, בוא תעשה קיצורים, תברך ברכת המזון לנשים, תעשה, אני יודע מה, איזה קשקושים. משתדל למנוע ממנו עשיית המצוות ולאבדה ממנו, גם מה שיש לך לאבד. והגמרא אומרת, הלא קודם דברי כאש נאום השם, דברי תורה נמשלו לאש. למה נמשלו לאש? כשבן אדם יש לו גחלים, אז הוא יודע, צריך לנפנף. אם לא תעשה ככה רוח, אז הם יתקררו ועד לאט לאט הם ירדו. הלא קודם דברי כאש נאום השם, דברי תורה הם כמו אש. דברי תורה צריך כל הזמן ללבות, ללבות, ללבות ולעמוד על המשמר שבן אדם לא יתקרר. ואם הוא לא עומד על המשמר, אז הוא מתקרר. וזה אשר קרחה. יתרו שמע מלחמת עמלק, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק, שהוא קירר אותנו. נכון, הוא קירר את כל העולם. אבל כאב לו, תראה, גם את עם ישראל הוא יכול לקרר. אבל ראיתם את המעמד הזה. זה ליוון והוא אתם אמרתם.
ועמלק גם על זה הוא יכול, זה מקפיר רב עוצמה, שהוא יכול לקרר הכל. זה מוסר השכל גדול, שאדם, בראש ובראשונה אני אומר לעצמי, שאדם תמיד צריך ללבות, לחמם תמיד את המנוע של העירת שמיים שלו. כדאי, אם אתה לא תחמם, יש מישהו כנגדך שנותן מכות קור. ואתה צריך להשאיר מלחמה שערה. היום צריך להתפלל, מחר, מחרותיים, כל יום. כמו שאמרתי לכם, שרבי יעקב מחצירה אומר, זכר צדיק לברכה אומר, בכל יום יצרו של אדם מתחדש עליו. ככה הגמרא אומרת, בכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו. אז אומר, אדם קם בבוקר, תדע לך, אם אתה לא מכין תוכנית, שהתוכנית הזאת היא נושא, זה תוספת על מה שעבדת אתמול, אז יצר רע יכול עליך. כי הוא בא עם תוכניות חדשות. אתה צריך לבוא גם כן עם תוכניות חדשות. אם אין לך תוכנית חדשה איך להתגבר היום על היצר, אז הוא יכול לקפל אותך ולשים אותך בכיס שלו. בכל יום יצרו של אדם מתחדש, הוא בא עם תוכנית חדשה. זה, כמה זה תובע מאיתנו, שאדם צריך תמיד לדעת. היום בא לך איזה ניסיון, היום ככה תעשה איזה כולה בברכה, בברכה, תעשה איזה כולה. תן סתירה ליצר, תגיד לו, חביבי, אני יודע שזה אתה. תן לי מנוחה, תן לי, אני אגמור את התפילה, אתייחס אליך. אז הוא כבר ילך, קלטת אותו. אבל ככה זה. וישמע יתרו, זה הדבר הראשון. טוב? ויומר יתרו. תשמעו פשט נפלא מאוד. ויומר יתרו, או לפני כן, כי זה סדר הפסוקים, ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישק לו, וישאלו איש לרעהו ולשלום, ויבואו אבילה. מי השתחווה למי? רש"י כתוב וישתחו, לא כתוב וישתחוו. איך לפני? ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישק לו, וישאלו איש לרעהו ולשלום, ויבואו אבילה. אומר רש"י, וישתחו, טוב, רק שני, וישתחו, אומר רש"י, איני יודע מי השתחווה למי. אני לא יודע. כשהוא אומר איש לרעהו, מי הקרוי איש? זה משה, שנאמר, והאיש משה. יופי. אז כאן, שואל החזקוני, שואלים הראשונים, מה זה, אתה אומר שזה משה רבנו? גם על יתרו כתוב איש. ויואל משה לשבת את האיש, בפרשת שמות. גם שם כתוב איש. מי אמר לך שזה יתרו? שזה משה? אולי זה יתרו? אז הוא אומר פשט נפלא. כתוב על משה, לא הפסוק והאיש משה, משה כי זה משה האיש. אני יודע, גם עוד אנשים נקראו איש. אבל תראה מה כתוב בהמשך של הפסוק והאיש משה. והאיש משה ענב מאוד. זאת אומרת, כשמשה רבנו נפגש עם יתרו, והאיש משה הוא ענב מאוד, הוא לא נתן שנייה שאתה תשתחווה לי. אני הענב, אז אני אשתחווה לך. זה הולך, והאיש משה ענב מאוד. מזה הראיה, העיקר הראיה ראשי לא הביא, אבל את הפסוק והאיש משה, מזה הוא נתן לך. אבל אומרים בדרך הלצה, כאן כתוב, וישתחו וישק לו. זאת אומרת, בשביל מה הוא השתחווה? השתחווה זה נשק. יש למה. משה רבנו היה גבוה 10 אמות. יתרו היה כזה נמוך. אז משה היה צריך להשתחוות ונשק לו. אבל יתרו, אם היה רוצה לנשק את משה, היה צריך לעלות על סולם של לנשק את משה. אז וישתחו וישק לו, ודאי שזה משה, זה לא יתרו. ויאמר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. אומר המדרש, ויאמר יתרו, ברוך השם, מכאן שחביבים הגרים יותר מישראל. מי חביב יותר ממי? גרים או ישראל? ישראל. אז המדרש אומר גרים. למה הגרים חביבים יותר? אז בפשטות, בגלל שהגר הוא בא מעצמו. אתה יהודי, נולדת יהודי, לא בחרת, לא הייתה לך זכות בחירה. אתה תמיד נשארת יהודי. אתה יכול להגיד, טוב, אני אקיים יותר מצוות, אני אעשה רצון השם יותר. אבל אתה נולדת יהודי. אבל גר, הוא יכול לחיות באשר הוא, לקיים רק 7 מצוות בני נוח, וזהו. אולי הוא מקבל עליו את העול של ה-613 מצוות. והוא בא והכניס את עצמו לעול הזה, חביבים הגרים. טוב, בסדר? אני מסכים שחביבים הגרים. לא צריך את ההסכמה שלי, המדרש אומר. אבל איפה זה כתוב בפסוק? ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. חזק וברוך. אז אמרת ברוך השם. מי אמר, איפה כתוב כאן שהגרים חביבים יותר מישראל? אומר רבי אברהם ברוידל, היה אחד מהגאונים לפני 200 שנה. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שבואו ראה כמה חביבים ישראל יותר מלאכי השרת. למה?
כי מלאכי השרת, יש להם זכות לומר, לשבח, להזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, רק אחרי שלוש מילים. הם אומרים, קדוש, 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 השם צבאות מלוך על הארץ כבודו. ברוך כבוד השם ממקומו. הם לא יגידו, אבל אנחנו אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, השם, מיד אתה אומר, אחרי שתי מילים אתה כבר אומר, שם השם. אז החביבות של עם ישראל היא גדולה יותר ממלאכי השרת. כאן ניתנה רשות ליתרו, ויומר יתרו, ברוך השם. זאת אומרת, הוא אחרי מילה אמר כבר את שם השם, והתורה כתבה את זה. זאת אומרת, ניתנה ליתרו רשות לומר ברוך השם. אנחנו, עם ישראל, אומרים אחרי שתי מילים. הוא אמר אחרי מילה אחת. מכאן שחביבים גרים יותר מישראל. אז מישהו שאל את הרבי מבן, רבי אהרן מבן, הכהנים אומרים כל יום, יברך אחד אדוני וישמרך. נו, אז גם הם אומרים, יברך אחד השם, מיד אחרי שהוא אומר יברך אחד. אז מה, גם נגיד שהכהנים יש להם חביבות יתרה יותר מאשר הישראל? לא כתוב במדרש? אז הוא אמר לו, אז אני חשבתי כששמע איזה, לא, יכול להיות, שם כתוב, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. זה כביכול, אתם, אני שולח את אתם הצינור. כן, זה כאילו, השכינה מדברת מתוך גרונם. אבל אף על פי כן. הוא אמר לו, וזה מורד שכל כך אופייני לרבי מבלז, ידוע מי שמכיר את הרבי מבלז, רבי אהרן מבלז, שהיה גר בתל אביב, היה איש אלוקים קדוש, אבל בפרט זה, כל מי שהכיר, מי שיקרא את תולדות חייו, לא היה אפשר לדבר על שום יהודי באשר הוא, לדבר על אברהם. לא ייתכן. גם אם זה היהודי הכי רחוק שיעשה, לא יודע מה שהוא יעשה, אסור לדבר על שום יהודי. הוא לא היה מסוגל לשמוע. ומי שהיה מדבר, אז הוא היה יודע שזהו, אתה צריך לחפש עכשיו, וצריך לעשות תשובה, וזה דבר ידוע. אז הוא אמר לו, מה שאומרים מברכך השם, אם יהודי מברך, אם יהודי מברך את חבר שלו, אז זה כבר למעלה מן המניין. באמת בסטנדרט, רק אחרי שתי מילים אתה יכול להגיד את שם השם. אבל אם אתה כבר מוכן לברך את חבר שלך, ייתנו לך רשות גם אחרי מילה אחת להזכיר את שם השם. מברך לך השם, אתה מברך את חבר שלך. כך הוא אמר. אדם לברך את השני. הכתב סופר אומר, מעניין לעניין באותו העניין, הכתב סופר אומר, איך זה שכתוב, ויאמר יתרו ברוך השם, הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שגנאי הוא, גנאי הוא למשה וגנאי הוא לעם, שאף אחד לא אמר ברוך השם, רק יתרו בא ואומר ברוך השם. זה גנאי לעם ישראל. איזה גנאי הוא לעם ישראל? איזה גנאי לעם ישראל? רק בפרשה הקודמת עשינו עסק מכל שירת הים לדורות העולם, אז כתוב שירת הים, אז זה שיר משה. מה, עם ישראל לא אמרו שירה? למה אתה אומר גנאי הוא לעם ישראל? שהם לא אמרו, עד שבא יתרו ואמר ברוך השם. אומר הכתב סופר, וזה משלים את מה שאמרנו מקודם. כל עם ישראל כשאמרו שירה, כל אחד על מה הוא אמר שירה? הוא יר ישראל את מצרים, מת על שפת הים. זה ראה את אבו עלי, הוא נתן לי מכות, זה ראה את מוחמד. כל אחד, אז ההוא שהם מתים, זו איזה יופי, זה ליוון, והוא כל כך שיבחו. אבל כל אחד על מה שיבח? על ההצלה שלו. יתרו יושב בסוף העולם. ומה הוא בא להגיד? ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. הוא שמח ומודה לקדוש ברוך הוא שהוא הציל את עם ישראל, לא אותו בכלל. כשמישהו מודה על ההצלה של השני יש לו שמחה, זה גדלות. זה גדלות הנפש. כשבן אדם מברך ומודה על מה שיש הצלה לשני, לא, אני לא קשור כלום, אבל אני שמח בשבילך. זה משהו מיוחד מאוד. ועל זה כתוב, ככה אומר הכתב סופר. יש הקדמה מעניינת שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לפני שהם משה עלה אל האלוקים ויקרא אליו השם מן ההר לאמור כה תאמר לבית יעקב ותגיד לתגד לבני ישראל. יש כמה פסוקים, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לי סגולה מכל העמים כלי כל הארץ ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. מאוד. לפני שאתה עולה לקבל את התורה, יש לי משהו חשוב מאוד, בארבע עיניים שאני צריך להגיד לך, שאתה תלך תפרסם את זה ברמקולים לכל עם ישראל. מה? אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, א', ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. זה חשוב לי מאוד, שאתה תגיד את זה לעם ישראל. מה?
מה הגדלות, מה הרבותה? בפרשת בו רשי מביא, וישאו מרעמסס, שעם ישראל נשאו, מרעמסס לסוכות. אז רשי מביא, כמה זה מרעמסס לסוכות? אומר רשי, 120 מיל. יש גרסאות במחילתא, 120 פרסה. 120 מיל, בקירוב זה 120 קילומטר. מפה לנתניה או קצת יותר? לא, יותר. עד חדרה. נתניה זה קרי. עד חדרה. ויש אומרים? לא, יותר מחדרה. זה לא משנה. פרנס חנה. לא משנה. פרנס חנה כי. יופי. 120 מיל. יש גרסאות במחילתא 120 פרסה. זאת אומרת 120 פרסה, זה כפול 4. ובאו שמה, אומר רש"י, באו שמה לפי שעה, שנאמר ועשה אתכם על כנפי נשרים. הם באו שמה בקלות, לפי שעה. הקדוש ברוך הוא הטיס להם את הדרך, היה להם קפיצת הדרך. זאת אומרת, מפה עד פרדס חנה, אתה נוסע בדקה, אפילו לא. פתאום אתה פותח את העיניים, מוצא את עצמך עכשיו שמה, מרחק של 120 קילומטר. וכל זה, רק ש... וכל זה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתם ראיתם את זה? זה חשוב לי שתדעו את ה... שתזכרו את הנס הזה, ואעשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליו. מה כל כך חשוב שהם יזכרו את הנס הזה? מה באמת? יש פה איזה משהו חשוב שעם ישראל צריכים לזכור. מה שראיתי, מה שראיתי, ראיתי מה שעשיתי למצרים, אני מבין. ואעשה אתכם על כנפי נשרים, מה? זה יותר מקריעת ים סוף? מה יש בזה? זה יותר מהדם צפרדע שהיה לפרעה במצרים? מה הגדלות בזה? אשר הקדוש מביא, למה באמת הקדוש ברוך הוא הטיס אותם 120 קילומטר? הקדוש ברוך הוא שם אותם ככה, תעצום עיניים, תפתח, אתה נמצא שם. אומר אשר הקדוש, הרי הם הלכו שם, היו צריכים לאפות את הבצק, עוגות בצות, כי לא חמץ, הם גורשו ממצרים. והיה להם ציווי לאכול את כל מה ש... את כל המצות, לאכול אותם מצות ולא חמץ. לא לאכול חמץ. איך הם יגיעו לשם? אתה אומר להם, טוב תלכו. ואיפה אני אלך? אני רק הולך. בדרך אני לא יכול לאפות. עד שאני אגיע לסוכותה, אתם יודעים מה זה? 3 מיליון איש עד שיגיעו לסוכות. ללכת 120 קילומטר, ללכת פה מהדרום לצפון, ונראה מתי תגיע לשם. אז הבצק שהיה שם, לא שיחמיץ, ישריח, לא רק יחמיץ. מה זה? מה? הוא לא יכול בכלל. אומר אנשך הקדוש, הקדוש ברוך הוא עשה להם את הנס הזה בשביל שיספיקו לאפות את המצות וזה לא יחמיץ. בשביל זה הוא אמר לו, תעצום עליים, תפתח, תראה שאתה נמצא בצפון. זה הנס שהקדוש ברוך הוא עשה. לפי זה, זה מובן טוב. לפי זה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תלך, תגיד לעם ישראל, אתם ראיתם ועשה אתכם על כנפי נשרים. ראיתם כשיש לכם ציווי, שאני ציוויתי אתכם, תעשו מצות. ואיך אני אעשה מצות? תלך. אל תדאג, הלכת, תעצום, תפתח, תראה שאתה נמצא שם באותו מקום. מה שאתה לא יכול, הקדוש ברוך הוא יעשה. אבל מה שאתה יכול, זה אתה תעשה. זה ההקדמה שאתה תגיד לעם ישראל, לפני שהם מקבלים את התורה, והם יצטרכו להגיד נעשה ונשמע. תגיד להם, הקדוש ברוך הוא לא מצווה אתכם שתהיו מלאכים. הקדוש ברוך הוא מצווה אתכם שתעשו מה שאתם יכולים. אם אתם תעשו מה שאתם יכולים, מה שהקרא לאלוהים העליון, לאל גומר עליי. מה שאתה לא יכול, הקדוש ברוך הוא ישלים. זה ההקדמה, וכשעם ישראל שומעים כאלה דברים, אז לא פלא שאומרים נעשה ונשמע, בוודאי, נלך באש ובמים, מה שזה, אני אעשה, למה לא? ויש, זכור את יום השבת לקדשו, לקראת שבת לכו ונלכה, זכור את יום השבת לקדשו, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, על כן, ברך השם את יום השבת ויקדשהו, יש ברכה מיוחדת ליום השבת. לא רק קידש את יום השבת, על כן ברך השם את יום השבת. ברך אותו, ברך ויקדשהו, יש ברכה מיוחדת ליום השבת. לקראת שבת אומרים לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. השבת מקור הברכה. ותמיד היו באים לרב שטיינמן זכר צדיק לברכה, כי היו רוצים סגולות לישועות, להצלחות, היה אומר תקבלו שבת 10 דקות לפני הזמן. באיזה שעה כתוב ששבת נכנס? 4:39, 10 דקות לפני כן, תקבל. אתה מוסיף לך ברכה, עוד 10 דקות של ברכה הוספת לך. היה לפני 90 שנה, מפורסם, היה את פרעות בחברון, פרעות תרפת, זה מפורסם. ואז הישמעאלים, עם השמם וזכרם ביום בשבת בבוקר, הסתובבו שם כמו שם ישמור חיות פרא,
והרגו שם עשרות יהודים, השם יקום דמם. סיפרתי כאן בהזדמנות לפני כמה שנים על הרב פרנקו שהיה שם בשבת בבוקר וניצל בדרך לא דרך, בהזדמנות נספר את זה. היה שם בחברון, היה שם תלמיד חכם צעיר, קראו לו הרב יוסף דינקלס. תלמיד חכם צעיר מישיבת חברון, היה מפורסם שם. וכשהישמעאלים שם הסתובבו שם כמו לא יודע מה, אז צעקו, איפה יוסף? איפה יוסף? רצו להרוג אותו. וחיפשו אותו בחורים ובסדקים. הפכו כל בלטה ולא מצאו אותו. ומה באמת קרה? למה באמת לא מצאו אותו? הוא היה נשוי ככה זוג צעיר. הוא ואשתו השתתפו בחתונה של אחד מהבחורים. החתונה הייתה בירושלים ביום חמישי בלילה. הם נשארו ביום חמישי בלילה, ישנו שם. שישי בבוקר חיכו לאוטובוס שיקח אותם מירושלים לחברון. חיכו. האוטובוס לא הגיע. אז הוא אמר לאשתו, תראי, אם האוטובוס יגיע עד חצות, אנחנו ניסע. אחרי חצות, אנחנו לא נוסעים. מגיע אחרי חצות, רק ניסע לחברון בימים ההם, לפני 90 שנה, נסיעה ארוכה, עד שנגיע, עד שנתארגן לשבת. מה, ניכנס לשבת בלחץ? אז נכון, לא נעים, אנחנו פה בירושלים, לא נמצאים פה במקום נוח, לא בבית שלנו, אבל בכל זאת, עדיף לקבל את השבת מוקדם, ולא להיכנס בלחץ מאשר להיכנס, ללכת לבית שלנו ולהיכנס בלחץ. והם חיכו, והגיע חצות, והאוטובוס לא הגיע. באו ללכת והאוטובוס הגיע, אבל הוא אמר לה, זהו, אנחנו אמרנו שאנחנו לא נוסעים. אז אנחנו נשארים פה. והתברר שהעיכוב הזה זה מה שהציל להם את החיים שלהם. כשהם שמעו במוצאי שבת את כל מה שקרה, אז הם הבינו שלא לחינם הקדוש ברוך הוא עיכב אותם, עיכב ועיכב ועיכב. אבל מה גרם להם הזכות הזאת, השמירה הזאת על התוספת שבת, מה שהם לא רוצים להיכנס לשבת ככה בלחץ, זה גרם להם, זה הברכה המיוחדת שיש ביום השבת, שאדם מושך לעצמו עוד ברכה ועוד ישועה, בפרט, אמנם עכשיו השעון מתארך, אבל עדיין היום קצר, ימי שישי קצרים, אדם שמכין ומתכונן, כל מה שהוא נשאר לו לעשות בעשר דקות האחרונות, שיעשה את זה ביום חמישי בלילה. צחצח את הנעליים ולהכין את הנרות ולא יודע מה, תבדוק שכל מה שנשאר לך בעשר דקות האחרונות, תעשה את זה מיד, ואז בעזרת השם נזכה לברכה הזאת של יום השבת. על כן מרח השם את יום השבת ויקדשהו לעולם שכולו שבת, במהרה בימינו אמן. בעזרת השם, כמו כל שבוע, גם הלילה החמישי של השובבים, יש לנו ליל שישי, הלילה החמישי, יש לנו לימוד שלושת רבעי שעה. מרבע לשתים עשרה, עד שתים עשרה וחצי, 12:35, אשרי הזוכה, חכם לב ייקח מצוות. זה לא הרבה זמן, אבל אדם שזוכה זה קצת קשה, צריך לנדד שינה מעיניו. כמה שקשה, השכר מרובה פי כמה וכמה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אבי חנניה, מן הקשה אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.